במה להתחיל? אולי אם היו היה פעם. כמה פעמים שמעתם סיפור שמתחיל עם זה. בואו נעשה משהו אחר. יש לי, תשמעו, ככה צריך לפתוח סרט. לא, זה לא נראה לי, נשמע מוכר, נכון שגם לכם? לא את הספר. כמה פעמים ראיתם ספר נפתח בסרט? תסגרו את הספר, אנחנו לא עושים את זה. זה מה שנעשה. זה היה בסוף הקיץ, האוויר היה חמים, הוא רכב על אופניים, לה היה מבט תמים, הם הביטו בעיניים, וידעו זאת אהבה, והשמש בינתיים נעלמה בים. בים הוא הזמין אותה לגלידה, היא ביקשה קפה הפוך, הוא לקח אותה הצידה בחיוך, חיוך, בחולצת טריקו הצידה, עם הג'ינסים הכחולים, את ריסיה היא הרעידה, בלי מילים, מילים. הם היו האוהבים הצעירים, ברגעים הכי יפים של החיים. העולם שייך תמיד לאוהבים הצעירים, ברגעים הכי יפים של החיים. מתחבקים ומסתכלים בחלונות הראווה, ורואים מול העיניים אהבה, ואחר כך בקולנוע הצגת חצות, אי אפשר עכשיו לשמוע, הוא אומר לסוד, בסוד הוא אמר לה בואי הנה, וליטף את שערה, היא הסמיקה ונתנה לו נשיקה. כך התחיל בסוף הקיץ עוד סיפור של אהבה, והשמש בינתיים התגלתה בהר. הם היו האוהבים הצעירים, ברגעים הכי יפים של החיים. העולם שייך תמיד לאוהבים הצעירים, ברגעים הכי יפים של החיים.